קודם כל זה דרבי ראשון שלך, ככה תסכם לנו את החוויה למרות שהיא לא כל כך נעימה. דבר שני, נדמה של הפועל תל אביב הכי חסר בשבועות האחרונים זה חלוץ. איך אתה מרגיש ככה עם הקבוצה? אני עוד בשלבי התאקלמות, אני פה שבועיים ואין ספק שלא באתי בכושר אופטימלי לנקודת זמן הזאת כי הייתי בפגרה, אבל זה תירוצים כי הביאו אותי פה כדי לעזור להפועל תל אביב. ולגבי הדרבי, ידענו שזה דרבי ודיברנו על זה השחקנים בינינו ודיברנו שניתן את הכל וזה משחק אחד שאפשר לעשות בו הכל, אבל ראינו שמכבי עדיפה עלינו, והגול היום באמת גם הרס לנו את התוכנית משחק, כי היינו צריכים לרדוף אחריהם כל המשחק. אבל מילה טובה אני חייב לתת לקהל האדום, שבאמת 90 דקות עודד אותנו. אבל כרגע אנחנו לא ברמה של מכבי תל אביב, ונצטרך לקחת את הנקודות במקומה שאנחנו צריכים. אתה מסכים עם אלי לגבי, בעצם טוען שקצת לשחקנים חסר רוח לחימה. אתה גם, אתה יודע, אתה באת לא מזמן, אתה מסכים שחסר איזה משהו במה, אולי שחקנים קצת לא מבינים איפה, מה המצב של הקבוצה? אני חושב שבאנו דווקא בגישה טובה היום לדרבי הזה. הגול פשוט שינה את המשחק, אתה יודע, הגולים משנים את המשחק, ונאלצנו לרדוף אחריהם כל המשחק, אז זה נראה שאנחנו לא נלחמים, אבל הם פשוט ייצרו יתרון מספרי בכל מקום במגרש, וזה היה נראה שאנחנו רודפים אחריהם. אבל אני לא מסכים, אני חושב שהשחקנים פה מבינים שאנחנו במצב לא הכי טוב ושאנחנו צריכים לצאת מהמקום שאנחנו נמצאים בו, אבל יש הרבה שחקנים חדשים שעוד לא נכנסו לעניינים פה בקבוצה וגם עוד לא נכנסו לכושר. אני בטוח שבעתיד תראו הכל טוב יותר טוב ממה שאתם רואים כרגע. אני חושב שתוצאה סופית, אתה משקף את הפער? לא יודע אם זה משקף, כי מחצית שנייה ב-20 דקות האחרונות אני חושב שדי נכנסנו למשחק. אבל אין ספק שבמשחק כולו מכבי הייתה עדיפה אלינו והגיעה לה לנצח, אבל אנחנו כבר צריכים להסתכל לעבר רעננה שזה משחק קשה מאוד, אבל זה משחק שאנחנו צריכים לקחת את הנקודות. דודו, יש לחץ על השחקנים בעצם, אתה יודע, זה מועדון גדול והתחתית רק הולכת ואתה יודע, סוגרת פער, זה משהו שמשפיע עליכם, אתם מרגישים את זה באימונים? תראה, זה מועדון גדול כמו הפועל תל אביב, ברור שיש לחץ לשחקני כדורגל, מי שצריך לדעת לחיות עם לחץ, אבל אנחנו יודעים שיש עלינו אחריות גדולה לייצג מועדון כזה, והמועדון הזה לא נמצא כרגע איפה שצריך להיות, והאחריות היא שלנו להוציא אותו משם, ואני מקווה מאוד ש...